זה רצון השם, שתחיה בבריאות, שפע, שלום, עתיד ותקווה, בלי סבל. להלן הסברים בסיסיים מהיכן הגיע הסבל וכיצד ניתן להינצל בהתבסס על דברי האל בתנ"ך. כאשר אדם הראשון, אדם חטא בניגוד לרצון האל, דרכו ירשו בני אדם את החטא והמשיכו לחטוא, ושכר החטא הוא המוות. הדרך היחידה של השם להתפעס עם האנושות הייתה לקחת על עצמו את העונש על החטא האדם. זו הסיבה שאלוהים שלח את בנו, יהושע המשיח, לכדור הארץ. הוא נולד בגוף שהגה רוח הקודש, דרך מריה בתולה. הוא לא חטא, עשה טוב בקרב בני אדם. הראה סימנים ונפלאות של ריפוי, הצלה, תחיית המתים, אמר והראה כיצד עלינו לחיות. הוא סבל בשבילנו על הצלב, שילם את עונשו על חטאנו בדמו, מת, נקבר, קם ביום השלישי ונסע לשמיים. הוא חי והוא יחזור שוב באמצעות מעשהו על הצלב. יהושע המשיח פייס אותנו עם האלוהים, גאל אותנו מהשטן, הצדיק אותנו, נתן לנו יהושע וחיי נצח. הוא שחרר אותנו מכאב, מחלות, סבל, קללות. נתן לנו את רוח הקודש כדי לעזור לנו. הוא מנחם אותנו, מוביל אותנו לחיים מקודשים בהגנה על אלוהים. החדשות הטובות הן שיהושע המשיח בא, עשה את רצון האל, נתן את חייו כדי שתחיה באמת, וכאשר אתה עוזב את העולם הזה, במקום מוות נצחי, כדי לקבל חיי נצח, באחדות עם אלוהים. אם אתה מאמין ומקבל זאת כחדשות משמחות בלבכם, בחסדו של אלוהים אתם הופכים לילד של האלוהים. אתה יכול להינצל מהעונש על חטאיך, ממוות ומסבל, אם אתה מתקרב ליהושע המשיח בתפילה כנה. אומר את התפילה קצרה בשלום, באמונה, דבר אל האלוהים מלבך, והוא שומע אותך. יהושע המשיח, אני מודה ומסכים עם מה שכתוב, שאני חוטא. אני חוזר בתשובה ומתכחש לחטאים. אני מאמין שאתה בן אלוהים, שמת למען כולם ובשבילי. על חטאי ואלוהים העלה אותך מן המתים. אנא, יהיה אדוני, ידריך אותי, יתנהל אותי, את חיי, בריאותי, משפחתי, כל אשר שלי. תודה והתפארת לך אדוני יהושע המשיח. אם עשיתי זאת מלבך בכנות, הפכתי לילד אלוהים וקיבלתי את מתנת יהושע וחיי הנצח. רוח הקודש נכנסה על לבך, מילא אותה באהבת האל, עוזרת ומנחה אותך לעזוב את דרך הישנה, דרך חיים והחטאים, ותתחיל דרך חדשה עם תפילה לאלוהים, קריאה בכתבי הקודש, התנ"ך, במפגש עם המאמינים אחרים, בהנחיית רוח הקודש. קריאה זו מופנית לכל בני אדם על כדור הארץ. כל אדם צריך לקבל אותה בהקדם האפשרי, מכיוון שעל פי התחזיות המקראיות, יהושע המשיח יגיע בקרוב לקחת את עמו, מת וחי, עם אמונה בליבם, להיות ביחד לנצח, בגופים בלתי ניתנים להשחתה, ואז ישרור עלי אדמות חמתו של אלוהים המתבטאת בסבלים אנושיים. אז עשה את בחירה הזאת בהקדם האפשרי, ועודדו את יקיריכם לעשות זאת גם כן, כך שתהיו ביחד לנצח והמוות לעולם לא יפריד ביניכם. תודה ותפארת לאלוהים.